אדם מגיע לו כמובן את יומו בבית המשפט, ואני אומר שוב, מאחל לו שצדקתו תצא לאור כמובן, אבל יש בין זה לבין להמשיך לחיים בתפקידים ציבוריים ובתפקידים מפלגתיים פער מסוים, ואנחנו לא נהיה כמו המפלגות האחרות, כי זה כל הרעיון. אבל אתם כבר כמו המפלגות האחרות. בגלל זה, אם אתה שואל שאלה, אני עונה לך. בבקשה. הסיבה לזה שזה, תשאל את עצמך למה זה לא בכל המפלגות ככה. והתשובה היא כמובן שאם אתה מסתכל על הממשלה הנוכחית, שבה יש שני שרים שהורשעו בעבירה שיש עם הקלון, ראש ממשלה עם ארבע חקירות פתוחות, ושר שכבר יש נגדו עוד המלצה לכתב אישום, אז הם לא יכולים להרשות לעצמם סטנדרטים כאלה. לפיד, אני בז לסטנדרטים שלך, כי חזקת החפות זה הדבר הכי חשוב בדמוקרטיה. תבחרו בן אדם שלא נבחר באופן דמוקרטי, שקבע לעצמו, העיקר הוא מתבחין, פשוט בושה. ואני רק מאחל לך שלא תחקר, כי אם תחקר פעם אחת, וואה, וואה, איזה מהירות אתה תצטרך להשות את עצמך. א', אני מסתם הגולל על הצטרפותו של גבי אשכנזי. במפלגת יש עתיד, האיש נחקר, נכון. אי אפשר לצרף את גבי אשכנזי ליש עתיד, ואני זוכר שיאיר לפיד דווקא די פלירטט איתו. אגב, סגלוביץ' צריך להזכיר. יפה, סגלוביץ' שהיום שמעתי שהוא דיבר... לא, אבל רק אמרו בזמן החקירה, נסגרו החקירות נגשו. אוקיי. צודק? חשבתי על זה ככה. נסגר החקירה! שמעתי היום את סגלוביץ' אצל אלה חסון ב-103, מסתבר שהעובדות הובאו לפני יש עתיד בקשר לגנדלמן, והוא עמד בראש בית דין, והוא בחן את הדוח, והוא החליט שהוא יכול להמשיך בתפקידו. אני לא יודע מה סגלוביץ' יודע היום, כי הרי אני מתאר לעצמי שהמשטרה לא מדליפה לסגלוביץ', זה נשמע לי מופרך ביותר. מופרך! אבל בוא נזכיר משהו, אוקיי, על סגלוביץ', אם כבר יושר. לפי פרסום של יואב יצחק ועוד פרסומים, שאגב מעולם לא הוכחשו. לא הוכחשו. יום לפני, שאותו נחקר אשכנזי. גבי אשכנזי נחקר. היה אמור להגיע למשטרה, הלך אליו יואב סגלוביץ', אז ניצב במשטרה, מפקד 433, ותדרך אותו לקראת החקירה. איך גילו את זה? כי בחקירה, גבי אשכנזי סיפר את זה לחוקרים. אבל יותר יפה מזה, אתה לא מתאר את הסוף. בסופו של דבר, חוקרי המשטרה מחקו את החלק של גבי אשכנזי בשקלות, הרי הם כותבים את זה, ורק כשמבקר המדינה בדק את ההקלטות, התברר שגבי אשכנזי אמר, יואב ודודי היו אצלי. עכשיו אני שואל את עצמי, כן, אני גם לא מפחד, ואתה מוזמן לתבוע דיבה, אני אומר את זה, שלחתי שאילתה לפרקליטות, איך זה שהם מדברים עם נחקר יום לפני, הם לא ידעו שתיפתח חקירה, הוא עוד לא היה נחקר. אז חברים, אנחנו לא מטומטמים, אנחנו בבונים, אנחנו מצביעי ליכוד, אני ביביסט, הכל. מטומטם אני לא. אני רוצה לדבר רק שנייה על שי ניצן פשוט, שאמר שהוא רוצה לסגור את החקירות, אז אני רוצה לדבר איתו לב אל לב. יש היום עשרות ראשי ערים וראשי מועצות שנמצאים בשלבים כאלה וחקירה פתוחה לגמרי. הם אמורים להתמודד. עכשיו, אני אספר לו סיפור, ההתמודדות כבר החלה, הם לא מחכים לך. עכשיו, מה הם יעשו עכשיו? אתה תוקע אותם את גברת ראש עיריית נתניה כבר שנתיים בערך, שנתיים וחצי בחקירה. ראש מועצת מטה יהודה כבר בערך שלוש שנים בחקירה כזו או אחרת. כל אחד, עכשיו, יכול להיות שהם פושעים גדולים, אבל תספר, תגיד מה עושים, המתמודדים אולי הם לא יודעים להתמודד, והם תוקעים את כל המערכת. עכשיו הוא נזכר שאוטוטו הם יסגרו את החקירה, מתי הוא יזכר? חודש לפני, ואז לא יהיו מועמדים נגדם? איפה הדמוקרטיה? אגב, אני אגיד, שרת המשפטים, תמשיכי לדבר. הנה, אני אמדת, תמשיכי לדבר. ועוד ההוא, למברגר, שהיום אמר שברגע שיהיו בחירות... המשנה ממש, ברגע שיהיו בחירות, הוא יסגור את החקירה, הוא ידווח לציבור. מה זאת אומרת, מה, אתה עובד בשירות הפוליטיקאים? או שאתה סוגר עכשיו, אתה מעדכן את כולם את הציבור, או שאתה לא. מי שמך בכלל לנהל את הקמפיין הפוליטי של ראשי הערים, או של המפלגות? מה שקורה פה במדינה, וזה אחד הדברים שגילית, אני בולך לך, אנחנו ממשיכים, אתה תדבר. פשוט שעוריה, אני באמת מציע לאזרחים להיבעל, לפחד, ואני שומע עורכי דין הכי בכירים ואומרים, בגלל גם החוק על בנת הון, כל כך קל לתקוע אנשים, כי פשוט מחלטים להם את כל הכסף, עוצרים להם את החיים רק להפעיל אותה, ואני... שנתיים וחצי, גלי הירש, קצין מצטיין, שנתן את כל חייו לצה"ל, תלוי בלימבו משפטי. זהו, כן ארי. החברים של יאיר לפיד זה יאיר ניצני ועינת צרוף. החברים שלו במפלגה הם לא חברים שלו, הם בובות. לו אני יועץ התקשורת שלו, אומר לו לעשות בדיוק אותו דבר, כי ככה הוא מבחין את עצמו מאחרים. באופן עקרוני, התנהגות חצופה. לא חברית, לא יפה ומגילה, בייחוד בתיק הזה שאני קורא עליו, זה תיק מתנדנד. מה יקרה אם לא יוגש כתב אישום? בדיוק, הוא חושב שאנשים לא רואים שהוא לא מנש, זה העניין. אני רוצה להוסיף עוד מילה אחת על איך שיאיר לפיד מצטייר בזמן האחרון. הוא לא מצטייר טוב. רואים עליו היסטרי. היסטרי לגמרי. גם אתם היסטרי ממנו. היסטרי. לא היסטרי ממנו. לא, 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 לא. אנחנו
משהו ביאיר לפידיות שהיה נורא אסוף ונורא מזויף, אבל במובן החיובי של המילה, מתמוטט לו שם, רואים את זה. גם אתה יודע, המנדטים בסקרים הולכים ויורדים. ביבי שאמרו עליו, נתניהו, סליחה, שהוא בכלל טיפוס, שהוא גם אימפוטנט וגם אוטופוטנט, הוא גם הכל יכול וגם כלו, חטף בערך פי 600 מאשר יאיר לפיד. 6,000. בחיים לא ראית אותו מדבר בכזה שייקין, רועד, מה זה. לא דיבר ככה. וזה תזכור, וזה האיש שרוצה לקבל טלפון בשלוש בלילה מפוטין או טראמפ, רחמנות על האיסטור. אבל במילה המוסד והשב"כ מחליטים. על האיסטור.